אנחנו רוצים להתכונן כראוי לשבת ולראש חודש ניסן ולפרשת החודש. מטבע הדברים, בגלל שהשנה שנה מעוברת, אז אנחנו זכינו לקרוא בשבת הקודמת, שהייתה שבת טהרה, שבת פרה, את פרשת שמיני. החלק האחרון של הפרשה נמצא פה בצד ימין, למטה, מספר ויקרא, פרק י' לפסוק מ"ג, תודה רבה. התורה אומרת, אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ, ולא תטמאו בהם ונטמאתם בה. הסיבה לכך, או הבסיס לכך, בפסוק עם ד', כי אני השם אלוקיכם, התקדשתם, והייתם קדושים, קדוש אני. לא תטמאו את נפשותיכם בכל השרץ הרומס על הארץ. בסוף פסוק מ"ה קוראים לכאורה אותם מילים. במקום כי אני השם אלוקיכם, או כמו כי אני השם אלוקיכם, שראינו בתחילת פסוק מ"ד, אז כאן כתוב להיות לכם לאלוקים. בפסוק מ"ה, וכמו והתקדישתם והייתם קדושים, כי קדוש אני. אז כאן בסוף פסוק מ"ה כתוב, והייתם קדושים, כי קדוש אני. אז בעצם אותו פסוק. מה נוסף באמצע? כי אני השם, המעלה אתכם מארץ מצרים. זה אולי מברר שיש שתי הבנות, שתי הדגשות למושג הקדושה. אחת עומדת לפני עצמה, יחס למאכלות אסורות, היא לא קשורה לזמן, היא לא קשורה לאיזה סוג של אירוע. זאת הראשונה, זה פסוק מ"ד. ואילו פסוק מ"ה מדבר על קדושה מזווית אחרת, מהזווית של יציאת מצרים. לא סתם הביטוי הזה, מעלה אתכם מארץ מצרים. מדגיש את זה אור החיים הקדוש ואומר, אנחנו לא רק יצאנו ממצרים, אנחנו צריכים לעלות משם. אנחנו צריכים לברר את כל הקליפות שספגנו שם ולהתנקות מהם. ולכאורה לפי זה, אז ההמשך של פסוק מ"ה לעומת פסוק מ"ד זה אולי עוד יותר חריף, עוד יותר חד. אבל יכול להיות שאולי יש זווית נוספת. ובעצם משנה יציאת מצרים באמת את הבנת מושג הקדושה. ואולי בהקשר הזה נראה בפסקאות 6 ו-7 סוגיה שנמצאת בשני מקומות בתורה. מקום אחד, אולי יותר מוכר, אולי יותר ידוע, הוא בספר שמות, פרק כ"א, פרשת עבד עברי, רבנו הרב ציודה שנולד בליל הסדר. זה לא מקרי שנושא החופש והחירות היו מאוד בנשמה שלו. אולי זה לא הציור החיצוני, אולי זה לא התדמית, כידוע רק בשנים האחרונות התחלנו להתעסק בנפש. הרב קוק זה משהו כללי כזה, לאומי. אבל הרב ציודה, הסוגיה הזאת של החירות הייתה בנפשו, הייתה בתורתו, הייתה בדרכי הנהגתו בישיבה. וההדגשה שהוא הדגיש, שאנחנו רואים שמעמד הר סיני, המכונס והמרוכז בספר שמות פרק כ', הפעם הראשונה שהתורה מפגישה אותנו
את מעמד הר סיני עם פרט מסוים, זה סוגיית עבד עברי. זה תחילת פרשת משפטים. סוגיית עבד עברי יש בה שני מרכיבים. מרכיב אחד, אפשר לאדם בגלל שהוא נמכר בגנבתו או בגלל שהוא אין לו כסף לחיות, מותר לו לעבוד אצל מעביד 6 שנים. הוא חייב בסוף השש, בשנה השביעית, לצאת לחופשי. יש עוד פרק, עוד סוגיה בתוך העניין הזה, שאם הוא אומר, התרגלתי, אהבתי את אדוני וכו', זה יכול להישאר עוד, לעולם, אם כי חז"ל מסכת קידושין, זה אני חושב לא מקרי השנה, שהדפים של הדף היומי בימים האלה עסקו בסוגיית עבד עברי. במיוחד דף כף ב' שהוא נמצא לפנינו, חלקו, שלמדנו אותו בשבת. אשר התנאי לאפשרות לעבוד, אם כי לעולם מפרשים חז"ל שהכוונה עד שנת היובל, התנאי לכך שרוצים את אוזנו במרצע ליד הדלת של בית הדין. לכאורה זה לא דבר כל כך מהותי, ואנחנו רואים שחז"ל, גם בירושלמי, גם בבבלי, מתעסקים עם זה. מבררים. יש מקום שני, זה לא נמצא בדף שקיבלנו, אז אולי רק נעבור עליו באופן כללי, בספר דברים פרק ט"ז, הוא הפרק שעוסק ביציאת מצרים, וגם בשלושת הרגלים, אבל בעיקר על פסח יש הרבה פסוקים, פרק אחד לפניו, שמיטת כספים, החלקים האחרונים הסמוכים לדברים ט"ז, זה סוגיית עבד עברי. ספר דברים פרק ט"ו, פסוק י"ב, כי מכר לך אחיך העברו העברייה ועבדך 6 שנים, ובשנה השביעית ישלחנו חופשי מימך, וכאן, בספר דברים פרק ט"ו, עוד לא נמצא את האופציה שהוא ממשיך לעבוד. זה שונה מאשר מה שמתואר בשמות פרק א', כאן רק כתוב, וכי תשלחנו חופשי מימך, לא תשלחנו ריקם, הענק תעניק לו מצונך, מגאונך, מעקביך, אשר ברכך, אשר מלוקחת תיתן לו. והתורה גם מוסיפה משהו שקשור להענק תעניק, וזכרת כי עבד היית במצרים. מבטיחה השם מלוקח על כן אנוכי מצווך את הדבר הזה היום. תעניק בלי קמצנות. רק אחר כך כתוב, והיה כי אומר אליך לא אצא ממך, כי אהבך ואת ביתך, כי טוב לא עמך, ולקחת את המרצע. נתת באוזנו ובדלת, והיה לך עבד עולם, ואף למדך תעשה כן, לפי חז"ל, למדך תעשה כן לא רצייה ולא המשך עבדות, אלא ענק תעניק. מסכם את התורה, לא יקשה בעיניך משכחה אותו חופשי מעמך. היא כבר לכאורה נסגר קודם. באמצע הכניסה התורה את הסוגיה הזאת של רציאת האוזן. על כך אומר הירושלמי בפסקה 6 בדף שקיבלנו. פשוטכם, ברוך אתה, אדוני, לא אינו לך העולם, שהכל נהיה מדור. תודה רבה על השתייה, יש בחוץ מי שרוצה. תני רבי אליעזר בן יעקב אומר, ולמה אל הדלת? אין פסח בלי למה. אין פסח בליל הסדר בלי שאלות. זה הלילה הגדול של חזרה בשאלה. הבירור ההלכתי הזה של דרך השאלה מופיע בירושלמי בצורה הכי טבעית. שואל רב אליעזר בן יעקב, מיד אחרי זה נראה, שאלו התלמידים את רבן יוחנן בן זכאי. דרך שאלה. נכון, עשו הגננות חסד עם עם ישראל לדורותיו במסירות נפש, ולימדו את כולנו, זה השיר הכי נפוץ, המנגינה אחידה, כל העדות, כל התפוצות, כל המנהגים, כל הנוסחים, אין שיר כזה. מה נשתנה?
טעות אחת עלולה להיות לאנשים שטחיים כמוני. שאני חושב שאחרי שאמרתי את מה נשתנה, או אחרי ששמעתי מישהו אומר מה נשתנה, גמרתי עם השאלות. הגננות בקדושתן, במסירותן, בסך הכל רצו להסביר את המשנה. המשנה בפסחים אומרת פרק עשירי, כשהיא מתחילה לברר את מושג השאלה, שיש מצב שבו הבן לא יודע לשאול. אז כשהבן לא יודע לשאול, אביו מלמדו. השטחי כמוני אומר מה אביו מלמדו, את התוכן. לא. אומרות הגננות בעקבות הראשונים, אביו מלמדו לשאול. זה מה נשתנה. זה כמו אומר לילד, תשמע חבר, יכול להיות שכל השנה אנחנו לא מתייחסים לשאלות שלך. הפעם אנחנו איתך כל השעות. כל תינוק מגיל X ומעלה, שואל שאלה בליל הסדר, מקבל אגוז, מקבל לא יודע מה. אוסף 18, מקבל פס יותר גדול. נראה אותו הולך לישון לפני 3. פיזית, לא תיאוריות, לא אגדות, לא מופתים, לא סגולות. פשוט נותנים כבוד למילה למה. איך הגיע בדור שלנו? מושג חזרה בשאלה, שלילי. איך זה יכול להיות? אין ילד בלי שאלות, אין תורה בלי שאלות, אין אברהם אבינו בלי שאלות. מי אמר את המשפט? השופט כל הארץ עושה משפט. אין משה רבנו בלי שאלות. למה הרי אותה? וכפי שנאמר בהתחלה, אין ליל הסדר בלי שאלות. אדם נמצא במוצב לבד, שומר, אומר את ההגדה של פסח, לבד, אף אחד לא שומע, שישאל את עצמו. אפילו כולנו חכמים, כולנו בונים, כולנו יהודים, תשאלו את עצמכם. יכול להיות שהתלמידים יגידו לכם בבוקר, הגיע הזמן קריאת שמע שחרית. הם לא מבינים התלמידים מה עובר על הרבנים שלהם. זה דרך שאלה. לא יודע, אולי בגלל שהמילה דתי נהייתה כל כך משמעותית, והיא קשורה, אני לא יודע ממתי, לפני 100 שנה, לפני 200 שנה, לא יודע ממתי. קשורה למעשים מאוד מסוימים, אז המילה דתי גוזרת גם את המילה לא דתי, גם זה על פי אותם 5-6 דברים, ואז מזה נוצר מצב, שבו אדם עוזב, עובר, מהקבוצה שנקראת דתית, לפי אותם 17 ממנים, אל הקבוצה, מהקבוצה הלא דתית, אל הקבוצה הדתית, צריך לתת לזה מילה, איזה מילה ניתן? נתנו לזה מילה תשובה. כי אם אתה אדם אוכל טרף, חלילה, זה לא יכול להיקרא דתי. אתה נוסע בשבת, לא יכול להיקרא דתי. ואם אתה מדבר לשון הרע, או גונב את דעת הבריות, או אכזרי, או גאוותן, לא לוקחים לך את התואר דתי. זאת אומרת, מלכתחילה זה משהו מאוד חיצוני. אותו דבר לא דתי. ואז אומרים, רגע, אתה עובר, אין מצב בעולם שאם דיברת על לשון הרע והחלטת שאתה לא מדבר על לשון הרע, תיקרא בעל תשובה. אין דבר כזה. אם נסעת בשבת והחלטת לא לנסוע בשבת, אתה נקרא בעל תשובה. זה על פי אותם 7 סממנים. אבל יש בדור שלנו גם מעבר הפוך. מי אלה שנקראים דתיים, לאלה שנקראים לא דתיים. אז אמר לי איזה דוקטור אחד, שהוא המציא את המושג חוזר יש בשאלה, כי הוא היה צריך לעשות אירוע שבו מדברים על חזרה בתשובה וההפך מנה. אז הוא חיפש מילה הפוכה מהמילה תשובה. ברוב גאונותו מצא את המילה שאלה. אז הוא הדביק את התואר הזה חוזר בשאלה למי שקיים מצוות ועכשיו לא מקיים מצוות. מה לעשות עם זה? אני לא יודע. לפחות בליל הסדר, מותר לך לשאול, לא תיקרא עבריין, לא תיקרא רחוק, שום מילה גנאי אין עליך. פשוט. אז שואל רבי אליעזר בן יעקב, למה אל הדלת? שעל ידי דלת, יצאו מעבדות לחירות. לא ברור מה זה. שאלו התלמידים את רבי אליעזר וזכאי, מה ראה העבד הזה לרצה באוזנו יותר מכל לבריו? השאלה של רבי אליעזר בן יעקב הייתה על הדלת. השאלה של
רבן יוחנן זכאי היא על האוזן, או יותר מדויק השאלה של התלמידים את רבן יוחנן זכאי. אז מה הוא אומר להם? זה המשך הירושלמי. אוזן ששמעה מהר סיני, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. ופרקה מעליה עול מלכות שמיים. וקיבלה עליה עול בשר ודם. זה לא מובן מה שכתוב פה. יש היום הרי קטלוגים, כמו חוזר בתשובה, חוזר בשאלה, יש דתי כזה, דתי כזה, דתי כזה, שזה 12 או 15 חלוקות חיצוניות. אז מה הבעיה להמציא עוד חלוקה, החלוקה ה-16? עבד דתי, עבד דתי לאומי, עבד חרדלי, עבד בנדלי, עבד שסי, עבד חבדניק, עבד ברסלב, מה הבעיה? אי אפשר? אפשר? יש מצווה אחת שאי אפשר לקיים? מה הבעיה? למה זה? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי? זה נראה, ישמע מופרז לגמרי. זה מה שאומר רבי יוחנן בזכאי. פרקה מעליה עול מלכות שמיים. עד כדי כך. מוסיף רבי יוחנן בזכאי עוד מרכיב אחד. עוד זה ששמעה לפני הר סיני, כי לבני ישראל עבדים. והלך זה וקנה אדון אחר. כי המילה עבדים אפשר לדייק ממנה, רואים את זה גם בבבלי בהמשך, ולא עבדים לעבדים. זאת אומרת, הפסוק הזה, כלי בני ישראל עבדים, הוא בעצם שולל מאיתנו את האפשרות להיות עבד אחד של השני, לפיכך תבוא האוזן ותרצה לפי שלא שמר מה ששמע אוזנו. זה הירושלמי. הבבלי הסמוך לו, מתחתיו, פסקה 7, אבל חזקה היא הדורש את המקרא הזה כמין חומר, אומר רש"י כמין בושם. מה נשתנה האוזן מכל איברים שבגוף? הנה, באיזה אופן סמוי אומר רבי יוחנן זכאי, מה נשתנה? כלומר שאלה, ברור. מה הקדוש ברוך הוא? אוזן שמע קולי על הר סיני, ראינו בירושלמי לפני הר סיני, עכשיו על הר סיני. בשעה שאמרתי כלי בני ישראל עבדים, וכאן מדייק הבבלי ולא עבדים לעבדים. הלך זה וקנה אדון לעצמו, ירצה. צריך לדייק שהפסוק כלי בני ישראל עבדים נאמר בויקרא כ"ה, סוף סוגיית שמיטה ויובל. אבל כיוון שבתחילת פרק כ"ה כתוב בהר סיני על שמיטה ויובל, יודעים חז"ל שכל הכללים של התורה וכל הפרטים של התורה ניתנו למשה מסיני. אז לכן המילים האלה כלי בני ישראל עבדים הם חלק ממעמד הר סיני. בגלל זה גם רבן יוחנן זכאי כולל את המושג כלי בני ישראל עבדים בתוך מעמד הר סיני. רב שמעון, בנו של רבי, בנו של רבי יהודה הנשיא, הוא היה דורש. איך? יכול להיות, בהחלט. אבל זה, איך שלא נגדיר את זה, זה מסביב למעמד הר סיני. שעל פי כללי ופרטיה שנאמרו בסיני, זה סביר ההרחבה הזאת. רב שמעון, בנו של רבי, היה דורש את המקרא הזה כמין חומר, כמין בושם. גם הוא שואל, מה נשתנה? הוא שואל על הדלת, הוא מזכיר בזה את רבי אלעזר בן יעקב מהירושלמי. מה נשתנה דלת ומזוזה מכל כלים שבבית? אמר הקדוש ברוך הוא. דלת ומזוזה שהיו עדים במצרים. למה? בשעה שפסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות. ואמרתי כלי בני ישראל עבדים, ולא עבדים לעבדים. זה כבר הרחבה לא מובנת. כלי בני ישראל עבדים בתוך מעמד הר סיני יוסבר הדבר. אבל מה פתאום לומר שהמילים כלי בני ישראל עבדים נאמרו בשעה שפסחתי? איפה זה נאמר? אחרי שרב שמעון אומר ולא עבדים לעבדים, כבר הבנו, כבר התרגלנו, הוא אומר לנו את המושג ההפוך, והוצאתי מעבדות לחירות. אז צריך להחליט, או עבדים או חירות. והלך זה וקנה אדון לעצמו, ירצה בפני. השבת אנחנו הולכים לקרוא בשלושה ספרים. הספר ויקרא עוסק בפרשת תזריע, שהיא על סדר הפרשות של השבתות האלה. ספר שעוסק בראש חודש, כי בשבת זה א' וניסן, ראש חודש, לא סתם ראש חודש. ראשון הוא לכם בחודשי השנה.
מניין החודשים שלנו הוא לא ספטמבר או אוקטובר. לא קשור לזה בכלל. הראשון לראשון זה א' בניסן. זה השבת. הראשון לשני זה א' אייר וכן על די הדרך. קשה מאוד להתרגל לזה. כי בבנק כשאתה מביא צ'ק, כתוב עליו, תציין באדר ב', אז הבן אדם אתה רואה לפי ההלם של הפנים שלו, שהוא חושב שאתה מרמה אותו ואתה נותן צ'ק באיחור שנה. כמה שאתה רואה את הרשת הפנים הזאת, אתה מבקש ממנו להביא לוח שנה. אתה לא משכנע אותו, אתה אומר, תסתכל בלוח השנה. הוא מסתכל, ואתה רואה, הבעת פניו נרגעה, והוא לא מועל בתפקידו, והכל בסדר. זה שבת החודש. אנחנו מתחילים בניסן. מה המשמעות של השבת הזאת? שהיא הספר השלישי, שבו אנחנו קוראים את פרק י' ב'. הנה הוא לפנינו, בתחילתו, בפסקה אחת למעלה. ויאמר אדוני אל משה ולאהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מה מוסיף המילה ראשון? מה מוסיפה המילה ראשון על פני ראש? היום כשאנשים הם רוטפי כבוד, אז עד שאתה לא אומר עליהם שהם ראשון, וגם ראש הוא לא נרגע. אבל התורה לא מבזבז את סתם מילים. אז מה הכפל הזה? אומר המדרש, על פרשת שמות, סליחה, על פרשת בו, מדרש מכילתא, פסקה 5, ראשון הוא, למה נאמר? לפי שהוא אומר, שמור את חודש האביב. התורה בפרק ט"ז, שהוזכר קודם, שהוא הפרק אחרי סוגיית עבד עברי. התורה אומרת, שמור את חודש האביב. אי אפשר לשמור זמן, הוא בורח. מה המשמעות? שמור את הפסח לאביב, ואביב לפסח. שיבוא אביב בזמנו. הכיצד? אבר את הדר, שיבוא אביב בזמנו. על פנה בגלל ההפרשים בין שנת הלבנה ושנת החמה, בהחלט עלול להיות מצב, כמו הרמדאן, שאין לו זמן קבוע בשנה, מבחינת עונות השנה. כיוון שגם אנחנו הרי דת, ויש לנו שבע מצוות, בני דת משה, אז זה לא משנה בכלל מתי זה. העיקר חיוב לשבת ביציאת מצרים. חורף, קיץ, מה זה משנה? אומרת לך התורה, לא. אצלנו מאוד משנה החיים, הטבעיות. זה חודש הראשון. תקש על זה. אם תראה שפסח לא יוצא באביב, תעבר את השנה, תוליד שנה, חודש, כמו שנת תשע"ו, יש 13 חודשים. הביטוי לסמוך גאולה לגאולה, מקורו בדברי חז"ל, כדי להסביר שלא אדר ראשון יהיה בפורים, אלא אדר שני יהיה בפורים, כי אז סומכים, יוצרים רצף, בין הגאולה שקשורה לפורים, לבין הגאולה שקשורה לפסח. אתה סומך את הגאולות, לכן אנחנו עושים את פורים באדר שני. יכול להיות שיש לזה עוד משמעות. שכדי להבין מהי הגאולה שנקראת ניסן, צריך לעבור קודם את פורים. צריך לעבור קודם את חודש אדר השני, שהוא סמוך לפסח. למה זה כל כך משמעותי? התזמון הזה, שתמיד פסח יהיה באביב. חז"ל במדרש בספרי, על אותו פרק דברים, פרק ט"ז, מציינים לפסקה 3 כאן למטה, לתהילים ס"ח. זה לא מקרי שיש הנוהגים להגיד את הפסוקים האלה, את חלקם במוצאי שבת, בסוף פסוקי הברכה שויתן לך, שירו לאלוהים זמרו שמו, סולו לרוכב בערבות ביה שמו וילזו לפניו, אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במעון קודשך. על זה אומר רבי יוחנן, בגמרא במגילה, לקראת סוף המסכת, במקום שאתה מוצא את גדולתו של הקדוש ברוך הוא, הביטוי הזה ביה שמו ערבות, רוכב ערבות, אתה מוצא את ענוותנותו, את התייחסותו לכל מדרגות האנשים והנפשות.
נשים, אבי יתומים ודיין ממונות. מזה צומח הפסוק הבא. אלוקים מושיב יחידים ביתה. מוציא אסירים בכושרות. אך סוררים שכנות צחיחה. זה הפסוק לפי חז"ל, עוסק ביציאת מצרים. כמה סוררים היו במצרים שלא רצו לצאת ממצרים. היום קיבלנו לזה חידוד. אדם מרצה בכלא את עונשו, מבקש שכשתיגמר תקופת שני השליש של מאסרו, שהוא ישתחרר. מבחינתו, כל אדם נורמלי רוצה להשתחרר מהכלא. 80%, לא תגידו 8%, 80%, 4/5 של עם ישראל לא רצה לצאת ממצרים. מה הכוונה? למה הם לא רצו לצאת? מי לא רצה לצאת מכלא? סוררים, מה זה? זה תלוי בהבנה מה פירוש המושג מוציא אסירים בכושרות. בתנ"ך מופיעה המילה הזאת בכושרות פעם אחת, פה בתהילים. מה תפקידה? אפשר להבין על פי הפסוק, וחלק מהפרשים מסבירים כך, שזה כמו חבלים. מה כל כך קשה להוציא אנשים מבית כל, לעומת סוררים? חז"ל במדרש, גם בפרשת בו וגם בפרשת ראה, מדברים על האותיות כף שין רש. מוכר? בזה סיימנו את פרשת שבוע שעבר. פרק י' א', כולו עוסק בכשרות. נוזה המילה כשר. היי קשורה לאלוקים מושיב, יחידים ביתה מוציא אסירים בכושרות. אומרים חז"ל, חודש שהוא כשר ליציאה. איזה חודש מתאים ליציאת מצרים? יש לזה שתי תשובות, והן חייבות להיות באותו חודש. אחת, אביב, שתיים, ניסן, ראש חודשים. ראשון הוא. אם זה מתפספס, עבר שנה. תוסיף חודש. זה קריטי. אם אתה לא הולך לפני פסח, חצי יום, יום, אחרי שגמרת לעזור לאשתך, אחרי שגמרת לעזור להוריך, לא משנה. אתה לא יוצא חצי יום, יום, עם המשפחה, לאביב, סבא צפון, בגליל, בגולן, בבקעה, סל הדרום, הכל ירוק, צהוב, כחול, אדום. איפה זה היה היום? לא, לא זוכר. מרבדים ענקים של כלניות. לא התייבשו. איך אתה נכנס אליה לסדר? דאגת לכל הכשרויות. עד שאין 5 חותמות, אתה לא מכניס הביתה. באמת יפה. אנחנו לא מקלים ראש בפרשת שמיני. הגעת סמרטוט, כל החבורה שאתה חלק ממנה, מגיעים סמרטוטים לסדר, נרדמים אחרי 3 דקות, אז מה עשינו? איפה היציאה לחירות? זה לא מקל חלילה בהלכות ניקוי אבק. לעניות דעתי, אני לא פוסק, אני לא רב, זה חסד גדול שעושות הנשים והאימהות שמחנכות אותנו לנקות אבק. לא לזלזל בזה. אף אחת מהן לא חושבת שזה ביור חמץ. אבל הן מבינות שבלי לנקות אבק אין התחדשות בבית. והן מבינות שבלי התחדשות בבית אין פסח. אז זורמים עם זה, אין בעיה. תכנן, היום כ"ז כ"ח באדר, אני אגיד א' בניסן זה שבת, ב' בניסן תחילת עבודות למפגרים. המאדרים כבר התחילו לפני חודש. אין בעיה, אז הם בוודאי יכולים לתכנן. עם הכל, עם הניקיונות, עם הסיוד, בלי להפוך את הדלת לתת, הכל מסודר, מאוגן. יומיים לפני ליל הסדר, אין יותר ניקיונות. אין בישולים, אין כלום. אתה מתארגן יותר טוב עם משפחתך, ההפך. שבוע לפני אתה יוצא ליום, ואחר כך עד לסדר. אין בעיה, פגשת את האביב. זה חודש כשר. מה פתאום יהודי מברך יהודי, חג כשר ושמח? זה לא מובן הדבר הזה. אתה דואג למטבח שלי. יש פעם אחת במהלך השנה, שמישהו מתערב למישהו במטבח, מבחינת ברכות,
מבחינת משגיח כן, לכל בעל תשובה ממוצע, הוא המחנך של ההורים שלו, הוא יודע בדיוק מה אסור, מה מותר, הוא מודיע אותו לשלטים, כל הכבוד. אחי, תהיה משגיח כשרות של עצמך, תבוא הביתה, תנקה, תעזור. מה אתה בודק? האם הנורה במקרר קיבו אותה לפני שבת? זה חשוב מאוד לבדוק את זה. זה סעיף י', זה לא סעיף א'. סעיף א' תשיל שרבולים, צריך לשטוף את הרצפה. זה לא נקרא קשרות, למה? למה קשרות היא רק בכימיה של האוכל? זה בירור עצום. אז יהודי מברך יהודי לפי המדרש, לפי הפסוק בתהילים, חג כשר ושמח, חג אביב שמח. שלא יובן לא נכון, אין סתירה בין האביב לבין קשרות פרשת שמיני. הנה הפרשה בעצמה אמרה את זה. הרי מזה התחלנו, המעלה אתכם מארץ מצרים. זה הבירור של עבד עברי. זה הבירור של השאלה מה קרה במצרים. מה זה פסחתי? מה היה שם? נמשיך בפסוקים. הנה, המשך פרק י"ב. עדיין בקריאת השבת הקרובה, שזה בעצם כשבועיים לפני פסח. ככה תאכלו אותו מותניכם חגורים מעליכם ברגליכם, מקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון. למה חיפזון? מה הלחץ? בגלל זה לוותר על לחם? אתם אין לכם יצרים כאלה, אני יש לי יצר לכל לחם. מה זה המצה הזאת? זה פלטה, דקה, קמח, מים, 18 דקות אפייה. אצל הדתיים יש 800 סוגים של מצות. אחת קוממיות, אחת אביב, אחת ראשון לציון בשביל אביב, השלישית אביב בשביל ראשון לציון, אחת יצור מיוחד של לודמיר, והחמישית של יהודה, וככה יש 300. הכל עטיפה. בפנים, זה אותו דבר, אותה מצה. בלחם יש 50 סוגים. זה עוד היד נטויה. מה פתאום לוותר את זה? בגלל מה? בגלל שאז היה חיפזון. למה היה חיפזון? שלוש מילים. פסח הוא לשם. מה זה? ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, וקידי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, וכל אלוהי מצרים, עשה שפטים אני השם, מחיות כפיים, נפלא. הלכנו להסתכל איך השם נוקם בהם. כל הרשעים האלה שעבדו אותנו 210 שנה, אף אחד מאיתנו אסור לו להסתכל על זה. למה? התורה אומרת, והיה האדם הזה לכם לאות, על הבתים אשר אתם שם. מה זה הבתים אשר אתם שם? איזה בתים? של מי הבתים? לא ידוע. בתים של עם ישראל. מה אנחנו בעסק? בואו נחזור על הפסוק. ועברתי בארץ מצרים, והקיתי כל בכור בארץ מצרים, ובכל אלוהי מצרים עושה שבטים. זה במצרים. אנחנו לא בעסק. מה פתאום האדם הזה? ופסחתי עליכם ולא יהיה בכם נגף. למה שיהיה בנו נגף? בביצוע בפסוק כ"א, שאותו אנחנו לא קוראים שבת, אנחנו קוראים עד פסוק כ', כתובה תוספת שלא כתובה בציווי. וקרא משה לכל זקני ישראל ויאמר להם, משכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. המילה קחו כן מופיע בפסוק ג' אני חושב. מה זה משכו? אז אומרים חזד במחילתה, משכו ידיכם מעבודה זרה. משכו או לא? הנה התורה אומרת פסוק כ"ב, ולקרתם אגודת אזור ותלתם בדם אשר בסף, הגעתם אל המשקו ושתי המזוזות מן הדם אשר בסף, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. אף אחד מאיתנו אסור לו לראות את הפגיעה במצרים. למה? קצת לחכך ידיים בהנאה. קצת לשמוח לאדם. נכון, כתוב מפורר וחד את שמח, אבל אנחנו על במותמות ירוך. קצת נקמה, קצת לחלוכית של חיים. אסור. למה? אומר רש"י, בפסקה 8.
על פי הגמרא בבבא קמא בדף סמך. ואתם לא תצאו, אומר רש"י, מגיד שמאחר שניתנה רשות למשחית לחבל, אינו מבחין מצדיק לרשע? אפשר להבין דבר כזה? אפשר מבחינה אמונית להבין, בכלל, וקל וחומר בליל הסדר, שלא מבחין מצדיק לרשע? שיש בלגן בעולמו של הקדוש ברוך הוא. מה כתוב פה? נחזור לפסוקים. כמו בציווי גם בביצוע. ועבר השם לגוף את מצרים. וראה את אדם על המשקוף השתי המזוזות שוב, של היהודים. הוא פסח השם על הפתח, ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. ושמרתם את הדבר הזה, איזה? אגודת אזוב זה רק למצרים, זה לא לדורות. כל הנושא של אתם לא תצאו, איש מפתח ביתו, זה רק למצרים, זה לא לדורות. אז איזה דבר צריך לשמור? פסח זה פסוק קפה, זה המשך הציווי לחוק לך ולבניך, והיה כי תבוא אל הארץ וכו'. אז מה, איזה דבר צריך לשמור? מה זה בעצם פסח? אומר הנביא חזקאל, פסקה 2 בצד שמאל למטה, בפרק כף. מפסוק ה', אומר הנביא, ואמרת עליהם, כה אמר השם אלוקים, ביום בוחרי בישראל. היום שהשם בחר בנו, לא מבחינת יצירת נשמתנו זה קדם לעולם, זה ראשית, אלא בפועל. מתי נבננו כאומה, ועשה ילדי לזרע בית יעקב, והיוודע להם בארץ מצרים. יציאת מצרים היא יום בוחרי בישראל. מצד אחד ועשה ידי להם לאמור, אני השם אלוקיכם, כלומר, הקדוש ברוך הוא מגלה שכינתו דרכנו, ומצד שני, ביום ההוא נשאתי ידי להם, להוציאם מארץ מצרים. מה זה משנה לאיפה? אל ארץ אשר תרתי להם, זבת חלב ודבש, צבי לכל הארצות. מה פירוש המושג הזה? מה אומר עליהם? מה שרמזה התורה במילה משחו, כתוב עכשיו פסוק שלם. אמר עליהם, פסוק השביעי, איש יקוצה עיניו השליחו, גולה למצרים, אל תתאמרו. זה לא רק מילה רמוזה. השם אומר לנו, נפסיק את עבודה זרה. מה היה בפועל? ויאמרו בי, ולא אהבו שמואלי, איש יקוצה עיניהם לא השליחו, גולה למצרים, לא עזבו. ואומר, לשפוך חמתי עליהם, לחלות אפי בהם בתוך ארץ מצרים. המהלך האלוקי של לנגוף את מצרים, כלל, אמור היה לכלול בתוכו את ישראל. כי אנחנו היינו כמו המצרים. זה מה שכתוב במדרש פה בפסקה 4. הביטוי, כשושנה בין החוכים, בין הקוצים, הוא בא ללמד שקשה לאסוף אותה את השושנה, כי היא סבוכה בתוך הקוצים. כך גאולתם של ישראל, אתה קשה לפני הקדוש ברוך הוא. מה זה קשה? בני שכתוב, וזה מופיע פה למטה בצד ימין בדברים, פרק ד', זה המקום היחידי שכתוב בהגדה של פסח, גילוי שכינה. או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. בדייקים חז"ל, רבי שוע בשם רב חנן, הוא אומר, גוי מקרב עם לא כתוב. עם מקרב גוי לא כתוב. גוי מקרב גוי, בלי להבדיל. היו אלו הרילים ואלו הרילים, אלו מגלים לורית, אלו מגלים לורית, אלו שקיליים, אלו שקיליים. ובקומות אחרים חזר אומרים, ואלו עובדי עבודה זרה, ואלו עובדי עבודה זרה. אם כן לא הייתה מידת הדין נותנת שיגאלו ישראל לעולם. המילים, הפסוק בויקרא כ"ה, המילים כלי בני ישראל. אנחנו שלו, החיים שלנו שלו. אחרת, היינו מתים שם. המילה פסח בעברית אומרה שזה קודם כל רחמים, חמלה. השם חמל עלינו. פסח על שום מה? על שום שפסח. זה המשנה של רבן גמליאל. ולא לחינם אנחנו זכירים את זה בתוך ההגדה של פסח. והמשמעות השנייה של המילה פסח, לפי הראשונים,
זה דילוג. כלומר, השיטה שבה אלוקים פעל זה בעקבות אדם ששם לו על המשקוף, אז השם מדלג על הבית הזה. אבל כללית היינו אמורים להיקלות. מה נעשה שיש 10,000 צדיקים חרדים, ועוד 10,000 צדיקים דתיים לאומיים, ועוד 10,000 חרדלניקים, ועוד 10,000 בנדלניקים, ועוד כל מיני קטלוגים שהתאספו במשך השנים. נו, למה לא נוציא אותם? אינו מבחין בצדיק לרשע. אין דבר כזה צדיק פרטי. אין דבר כזה ביציאת מצרים. אם אתה מחובר לאומה, והאומה זכאית לצאת, אתה יוצא, אתה חי. אם האומה לא זכאית לצאת, אתה לא חי. ובפסח, אומרים חז"ל בירושלמי, במחילתא, הרמב"ם פוסק את זה להלכה. וכך אנחנו אומרים בהגדה של פסח. לפי שהוציא עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. זה הכפירה בעיקר. מפני שהשכינה מתגלה דרך האומה. לא דרך יחידיה, לא דרך קבוצותיה, לא דרך מחנותיה. זה יציאת מצרים, לא לילד נשמה. אתה יכול להגיד, הנשמה היא נמצאת אצל פלוני ולא אצל אלמוני. מדייק הרב חרל"פ. אתה מקסימום יכול להגיד, אילו היה שם לא היה ניגל. אתה לא תעיז להגיד, אילו אתה היית שם לא היית ניגל. כי אומר רב חרל"פ, ברגע שאתה אומר היום למישהו, אתה לא היית ניגל, אתה יוצא מהכלל. אתה מי אתה? צדיק פרטי מקסימום. אז מה? השכינה מתגלה דרכך רק דרך הכלל. אומר חרל"פ, כדי לברר מה נוצר שם בפסח בדרגת הכלל, הוא אומר את הקדש בפסח, אם הבן אדם אז היה מוציא עצמו מהכלל, באמת לא היה ניגל? זה בפועל. כפי שהוזכר, רק 20% יצאו ממצרים. זה המילים כלי בני ישראל. מצד אחד. מצד שני, מוציא אותנו לחירות. איך אנחנו נהיה של הקדש ברוך הוא וחירות? זמן כשרותנו, לא כתוב. זמן מצותנו, לא כתוב. בתפילה, מה כתוב? זמן חירותנו. איך זה יהיה לביחד? השם וחירות. ניקח את המאכל שהוזכר קודם, האהוב, לחם. לעומת המאכל שלא ברור שהוא האהוב, מצה. לשמחתנו זה רק שבוע. אבל זה שבוע משמעותי. אתם לא מכירים את זה, אבל אמרתי, יש לי יצר של אכילה ויצר של לחם. אז ברגע נתון, אם היו מצלמים את הנפש שלי, שהשם אומר לי, אין לחם בפסח, ואני רוצה לחם, אז ברגע נתון אני עבד. במקרה הטוב, כלומר, אם אני אעשה את רצונו של הבורא, אני מבטל את רצוני מפני רצונו. זה נקרא עבד. אבל זה שקר. למה? כי זה לא שיקוף של נשמתי. מה זה החיים הם של השם? כלומר, השם נתן את החיים ונתן את החוקים. אלה החוקים שמתאימים לנשמה שלנו. תבואו פה לאנג'ל. תעשו את זה כל מוצאי חג, או נגיד כמו השנה, מוצאי שבת. תבואו שעתיים אחרי החג. תראו איזה תור יש פה. מאות אנשים. באים לקנות לחם. אני הולך שמה. אני אומר לשם, אין לך עם כזה. תראה איך הם אוהבים לחם. אמרת להם שבוע בלי, בלי, אז שבוע בלי? זה עבדות? מישהו בפסח מרגיש עבדות? חירות גמורה. מה הבעיה שבוע להשתחרר מהניפוח הזה? מכל השמרים האלה, מכל המלאכתיות הזאת, מהתאווה הזאת, מה הבעיה? שבוע אחד. זה נקרא חירות. התאמת המודעות, הרצון, הרגש, היצר, לנשמה. זה הסיבוב שאלוקים עושה. לא תמיד זה מובן לנו. לכן נשאר הביטוי עבדים, כלי בני ישראל עבדים.
אבל כפי שהוסבר, זה מציאות זמנית, רגעית, שטחית. זה לא האמת שלנו. אם בשר ודם שולט עליך, זה זיוף. הוא לא יכול להתאים את החוקים שלך לחיים שלך. הוא לא נתן את החיים. אתה יכול לקיים מצוות, אבל אתה מזויף. מפני שבשר ודם שולט עליך, אתה לא חופשי. אלוקים עשה אותנו חופשיים. אין סתירה יותר גדולה מזאת. לא על כל מצווה זה נאמר, שרוצים את אוזנינו. היה אפשר להגיד, במאמר סיני אמר השם לדבר לשון הטוב, ואני מדבר לשון הרע. לא הולכים לרצות את האוזן שלי. ברור שצריך לתקן. אבל סוגיית החירות היא סוגיה מהותית ביותר בהופעת רצון השם. מלך מלכי המלכים הוא לא כופה. הוא נותן חיים, ונותן להם אפיקים לחיות את החיים. אם אתה יוצא לאביב, כפי שהוזכר קודם, ואתה מבין שראשון הוא לכן בחודשי השנה זה אביב, וצריך לחבר את האביב של הטבע בחסדי השם לאביב של עם ישראל, אז אתה מבין שחג הפסח הוא חג החירות. אז רב שמעון יכול להגיד, כי לי בני ישראל, עבדים ולא עבדים לעבדים, והוצאתי מעבדות לחירות. זה הקשרות. שהתאמת ההתנהלות של החיים תתאים בכוח שלהם, לפנים שלהם, לנשמה שלהם. זה חירות. זה לא אומר הפקרות. אתה רוצה לשאול? נו, למה תחכה? תפוק על השולחן. חבוד. יכול להיות שהוא מתכוון לאותו רב שמעון, שעל ידי דלת הייתה עדות שפסחתי, הצלתי וקבעתי חוקים שהם מתאימים לאותה הוצאה שלנו, לאותה הצלה שלנו. העונות במהלך השנה רואים בתקופה שנקראת סתיו, ובמיוחד בתקופה שנקראת חורף, רואים בחוש. הכל חום, הכל יבש. אין נראה בחוץ כוח חיים. הוא טמון במעבה האדמה, בחסד השם. השלכת היא דוגמה מאוד חדה. עצים, שכמעט זה הדוגמה הכי נפלאה של צמיחה, לא צומחים, לא נראים צומחים. אזור שבט מתחיל טיפ-טיפה להשתנות. אזור האביב, כשאתה מסתובב בארץ, אתה רואה הכל פורח, כל הכוח שהיה בפנים יוצא החוצה. זה כמו יציאה לחירות. זה היה מסוגר, זה היה מקובץ, וזה יוצא לחירות. הכוח שלנו במצרים היה מקובץ. הכוח שלנו 2000 שנה בגלות היה מקובץ. הוא לא היה בתפארתו. והמעבר מהגלות לגאולה, זה הייתה הפטרה של השבת הקודמת. קיבצתי ולקחתי וכו'. והשם מביא אותנו לכאן. ואז האנרגיות הן בעוצמה גדולה. עם קליפות, זה אחריות עצומה לנקות אותן. זה לא קל לנקות אותן. כי אם אנשים מבינים את מושג החופש בחיצוניות שלו, אז כל חוק הוא קשה להם. כל הגבלה היא קשה להם. כבד את אביך ואת אמך. העצמיות שלי איפה היא? העצמאות שלי איפה היא? השם אומר לנפש שלנו, בלי כיבוד הורים אתה לא מכבד את עצמך. מהם קיבלת את היכולת להיות עצמאי. תן כבוד למקור שלך. זה מצווה בדור שלנו לא פשוטה. נכנס אבא או אמא לחדר, אתה צריך לעמוד מלוא קומתך. זה לא נתפס הדבר הזה. היום הבן אדם המודרני יעמוד לפני מישהו, שכל העולם יעמוד לפניו.
הוא יעמוד לפני מישהו אחד, זה קשה לו כמו קריאת ים סוף. אבל אם הוא היה מבין שכשהוא עומד ומכבד את הוריו, הוא בעצם מכבד את עצמו, מעריך נכון את ייחודו, הוא היה קם. זה רב יוסף. הוא לא ראה. אז הוא, כשהוא שומע את הצעדים של אמא שלו, הוא אומר, אעמוד. למה אתה עומד? כמי שעומד לפני השכינה. זה לא פשוט. ברוך השם לגבי אמונת חכמים וכבוד תורה יש בדור הזה. זה מובן שאני כתלמיד מחויב בכבוד מי שעליי, מעליי. לראות באבא שלי, שלא תמיד הוא בדעות שלי ולא תמיד הוא מבין אותי, לראות מישהו מעליי, זה קריאת ים סוף. זה תלוי בשאלה, מה זה עבד? מה זה בן חורי? בסוף, בקצה, אומר הזוהר הקדוש, אומר זה כמה פעמים, המצוות הן עצות טובות. אדם המודרני שומע את המילה עצה, אומר אני מוותר על העצות. לא, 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 לא זאת הכוונה. המצוות תוקפן אלוקי, מוחלט. אבל מה הם באו לעשות בעולם? באו לעזור לנפש להיגאל מקליפותיה. זה עבודה גדולה. פסח זה כמו מקפצה של העבודה. באביב, התהליך הזה של הקפיצה ממצב מקובץ שלא נראה עם כוחות חיים ליציאה לפועל של כוחות חיים, הוא התהליך שבעצם עם ישראל עובר. המציאות הלאומית. ולכן זה חייב להיות מחובר ביחד. האביב והנפש ויציאת מצרים. ככל שהקפדה על כשרות לפי פרק י' בויקרא ולפי פרק י' בדברים תהיה אך ורק על סוגיית הכשרות הכימית ולא יהיה בעומק של כשרות במובן של האביב, כך החותם של יציאת מצרים שראינו אותו בין התקדשתם להתקדשתם, לא יהיה ברור, בשביל מה? תגיד לנו מה אסור לאכול וזהו. יציאת מצרים אומרת שאתה מגלה כאומה וממלא בפרטים שלה את כוח החיים שלך, אומר לך הקדוש ברוך הוא, מי שהוציא אותך לחירות, אומר לך מאכל זה וזה, הוא לא טוב. רמב"ן למשל, הרבה עוסק בניסיון להבין את משמעויות החיות האסורות. לא שאנחנו דורשים טעם של פסוק, התוקף, כפי שהוזכר קודם, הוא תוקף אלוקי, מותר לנו להבין מה אנחנו יכולים לקבל מהאיסור. אז רמב"ן אומר כללית, אכזריות. החיים האלה, בעלי החיים האלה שנאסרו, מביאים את האדם לאכזריות. אנחנו לא יודעים מה קורה לקיבה של הצרפתי או של האנגלי או של האמריקאי. הם לא נאסרו במחלות אסורות. שואל מייסד חסידות גור, חידושי ערים, שיום הזיכרון שלו היה בשבת. שואל, למה חסידה נאסרה? הרי לפי הגמרא בחולין, עושה חסד עם חברותיה. נפלא. חסד מול אנוכיות. אומר חידושי ערים, זה הבעיה שלה. היא עושה חסד רק עם חברותיה. רק עם האנש שלה. והמעגל הקרוב אליה. עד כדי כך מתקדקת התורה, אומרת, לא תאכל אותה. נחשוב במושגים שלנו היום. מה זה חסד? עם מי אני עושה חסד? האם יש איזו קבוצה שאני משייך את עצמי אליה, ושם אני נעול, ושם אני משקיע, בקבוצה אחרת אני מזניח? ברור גדול. על הדרך של כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אפשר להגיד כנגד ארבעה אחים דיברה תורה.
סוגים שונים של הופעות, של כוחות, שיש ביניהם הבדלים, יש ביניהם גוונים שונים. והבירור בין הגוונים השונים הוא בירור לא פשוט. המושג הזה של יציאת מצרים כאומה, שבעצם מברר שהנשמה היא ניתנה על ידי אלוקים. הוא מסביר שהביצוע של הלכות החיים זה החיים עצמם. אנחנו אומרים בתפילה בבוקר, תנת ואליהו. כל השני הלכות, הובטח לו שהוא בן עולם הבא. פי לפלאים, כל בוקר הבטחה. זה נפלא. מאיפה יודעים את זה? מה זה משנה? עיקר שיש לי מקום בעולם הבא. בכל זאת חז"ל אומרי, יודעים את זה מפסוק בחבקוק. מה אתה עושה כשאתה שומע את המילים הליכות עולם לא? אתה עוזב את המילה הליכות, ואתה קורא אותה הלכות. זהו, אופ, השתנה הכל, יש לך מקום בעולם הבא. זה רציני. זה מה שחז"ל אמרו. מה זה בין עולם הבא? ואתה מצודה בגן עדן, בגלל שאמרת שתי הלכות בבוקר, באמת. זה אפילו לא ראוי להגיד את זה. מה אומר הנביא חבקוק? זה הנביא שאמר לנו איך פועלים בגאולה. אמר, אם יתמהמה, חכה לו. בוא יבוא לו יאחר. אמר לנו הנביא חבקוק לפני אלפי שנים, מהלך הגאולה מתמהמה, מתעכב, מסתבך. תחכה לו, תפעל בו. תשים כתף, אל תקטר, אל תעסוק בחוות דעת, אל תגיד, יש סיכוי, אין סיכוי, עזוב את כל זה. הוא יכול להגיד בפרק ג' הליכות עולם לא. הקדוש ברוך הוא מוליך את העולם. ברור. הוא בעל הבית. הוא מזיז את האנשים, הוא מזיז את המאורעות. איך אני בחיי היום יום יכול לפגוש את הליכות הקדוש ברוך הוא? על זה אומר תנת ואליהו, הלכות. זה דבר בסיסי בתוך מערכת החיים. הוא לא דבר מקסימלי. אין הרבה הלכות בתחום החסד. חסד לא פחות חשוב משמירת שבת. כשרות של אביו לא פחות חשובה מכשרות של חמץ ומצה. זה בסיסי ההלכה. המסדרת את אופי החיים על פי ההליכות. זה לכן אמר קודם, בטעמי מצוות אנחנו לא יודעים למה הקדוש ברוך הוא ציווה, אבל אתה יכול לנסות לברר מה קורה לך בנפש כתוצאה מהמצווה. ויש הבדל בדורות בטעמי מצוות. לא בגלל שמישהו אמר אמת ומישהו לא חלילה, אלא בגלל שאנחנו נחשפים להרבה כוחות בנפש שאולי פעם לא נחשפנו להם. התורה לא צריכה להשתנות בגלל זה. היא לא צריכה להיות נחמדה ולמצוא חן בעיני מישהו. היא לא צריכה לקבל שום הסכמה. היא התורה של מי שנתן לנו את החיים. אין שום גורם שנתן לנו את החיים. לא העולם המודרני, לא אומות העולם, לא השכל שלנו, שום דבר לא יצר את החיים. אז זה מינימום של דרך ארץ. כשזה מתבלבל, מתבלבל. אז בא מושג החופש, פס בשטחיות שלו, ולאן שהוא מגיע, הוא מגיע. במושג הייחודיות, נתפס בשטחיות שלו, ולאן שהוא מגיע, הוא מגיע. ואז לעשות חסד עם חברותיה, זה לא נראה גנאי בכלל. זה כבר מעלה גדולה. ועל שם כך, אולי, נקרא ליל הסדר, ליל הסדר. עושים סדר. לוקחים את מושג החופש, ומנקים אותו, מנקים אותו, מנקים אותו, מנקים אותו. זה נפלא. כל אותו הלילה. אתה לא יכול לכפות על סביבתך בליל הסדר. א', אנשים רעבים, ב', חלק מהם עייף, ג', חלק מהם לא כל כך מבין ומכיר את כל המקורות שאתה מכיר. לאט לך, החלק הראשון של ליל הסדר, לא משנה מתי הוא נגמר. המקסימום, 12:40. סוף זמן אכילת אפיקומן. זה לא סוף ליל הסדר.
אתה יכול להשאיר אחרי זה, ללמוד ביחד עם אנשים, לפרש, להתפרש, הכל פתוח. חז"ל עצרו אותנו במשהו, בכל התהליך של האוכל. אולי בין היתר גם הרווחנו מזה שיש איזה בסיס לכולם, שעד אליו יכול להיות שרצים, יכול להיות שלא עוקבים אחרי כל מילה, אל תכעס, אל תהיה מתוסכל, אתה נמצא באיזה גובה שאתה מוכן להיות עם הפשוטים, עזוב אותך את כל ההגדרות האלה. שב עם כולם, תשמח עם כולם, תשמח אותם. יכול להיות שאם תתנהג כך, ב-12:50 יגידו לך, בוא נלמד משהו. בוא יש לך איזה שירים, איזה פיוטים לנפש. זה ליל הסדר. עושים סדר במושג החופש? עושים סדר בחיים? אין איזה גבול. זה ברור גדול. מאוד חשוב שהבירור הזה יהיה משמעותי אפילו בסוגיית עבד עברי. לעקור מאיתנו את מושג העבדות. האדם המודרני יש לו הרבה ניסיונות בתחום הזה של החירות והעבדות. לא בגלל שאנחנו יותר גרועים מדורות קודמים. אנחנו לא יותר גרועים מהדור של יציאת מצרים. זכותנו וחובתנו לתבוע מהקדוש ברוך הוא, להתפלל לגאולה שלמה, לבניין בית המקדש. הכל אפשרי. השם רק מבקש מאיתנו דבר אחד, תצאו לחירות. אז אחת החירויות זה למשל לא להיות בלחץ עם התאריך של הגאולה. רגוע. האם זה יהיה ביוד תוות תשעים ואב? אל תלחצו. יכול להיות שכן קרה משהו אז. אל תהיו בחיים עם סטופר. לוח זמנים כן. אמרו לך לבוא ב-11:30, תעשה כל מאמץ לבוא ב-11:30. תאמצת. באת ב-11:30. אתה שומע שיש פה שיעור של רב. אתה לא מגיע לקרסוליו. מה אתה נכנס? אמרו לך לבוא ב-11:30. הגעת? שבלול. מה הבעיה? מה קרה? התחיל יותר מאוחר. לא, הצופה, הוא לא יודע, הוא אומר, אוף, עוד פעם 20 דקות. מה לעשות? ילמד זכות. זה לחירות. חיפזון? בליל הסדר? לא, לא. ביציאת מצרים חיפזון, כי עוד דקה היינו נשארים שם. זה חיפזון בריבוע. אם אנחנו לא היינו יוצאים שם, לא הייתה מצרים. זה גם חיפזון שלהם. וגם חיפזון שלנו. אז מזה תהיה מוכן ברגע היציאה, מותניכם חגורים וכו'. אתה רוצה להמחיש את זה? תעשה את זה גם בליל סדר תשע"ו. אבל בנחת. אל תתעצבן. אני אומר כל הניקיונות, כל הבדיקות מתחת לרצפה, הכל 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 נפלא. בתנאי אחד. איך אומר רבנו הרב דני? בלי לחץ. בלי עצבים. לא עליך המלאכה לגמור, לא אתה בן חורין לבטל ממנה. זה מה שאני למדתי מהמפקדים שלי בצבא, שאין סיכוי בעולם, שמשהו שאני רוצה שיהיה נקי, יהיה נקי. ואם אני כן, הם בוודאי לא. יחסית לרף הגבוה שלהם. אז בשביל מה להילחץ? להתאמץ כן, לעבוד כן, לעזור כן. זה חיפזון, זה סוגיה שקשורה בדיוק לנושא הזה של אתם לא תצאו איש בטח בתורת בוקר. אין לכם שום זכות לראות את הנקמה בגויים שהייתה אמורת להיות בכם. אנחנו עם השם לא בגללנו. לא בגלל ההצטיינות שלנו. לא בגלל הכוחניות שלנו, לא בגלל ההתנשאות שלנו. עם השם, כי הקדוש ברוך הוא בחר. עמו הנימוקים. אומרת הגמרא מסכת תכונים דף פ"ט, חושקני בכם, אומר הקדוש ברוך הוא. אפילו בשעה שאני נותן לכם גדולה, אתם ממעטים עצמכם לפניי.
לא, אנחנו לא בבית ספר של היהירות, של המצוינות, כל מוסד שני, כל פרסום שלישי, מצוינות. די, די כבר עם זה. לאן זה מוביל כל התחרותיות הזאת? כל הברק החיצוני הזה, לאן זה מוביל? מה זה בונה בנפש? חירות. כשיש מצב שבו כל המשפחה נמצאת, יושבים בנחת, זה סוג של חירות. הפרטיות מתחברת לאט לאט למעגלים היותר רחבים שלה. בשמחה עצומה, אין משפחה ואין חבורה. בוודאי שאין עם בלי גוונים. תהיה כל כך שמח בחלקך שתשמח שהשני שונה ממך. למדנו בפורים. זה ביטוי של האומר דבר בשם אומרו, שאסתר מבינה שיש מרדכי ומרדכי מבין שיש אסתר, והם לא צריכים להיות אותו דבר. וכל אחד חושב איך להיות הוא ואיך לעזור לשני להיות שונה ממנו. זה תנועת חירות. אז בעזרת השם, תהיה שבת שמחה, ויהיה חודש טוב, ויהיה חג כשר, חג אביב, שמח. ברוך.